שנוני מצידך. אז בואי תפרי לנו, אם היית צריכה, אם היינו אומרים לך, את חייבת לבחור שני צמחים, וזה בדיוק מה שעשיתי. מה את אומרת? בחרתי בדיוק את שני הצמחים שחשבת עליהם. בבקשה, כן. גברת ביג שנוני. אז ככה, אז הבאתי דווקא שני צמחים שאני חושבת שהם מאוד מעניינים מבחינת הפעילות הרפואית שלהם, אולי פחות מוכרים ככה מהמכולת ומהטיעונים התעשייתיים. וכשאת אומרת פעילות רפואית, את אומרת שזה הוכח מדעית. בדיוק, אז אני אדבר גם על דברים ספציפיים שהוכחו מדעית, במחקרים שכבר הראו את זה. אז יש לנו את אחד הצמחים שאני הכי אוהבת, פאולה בטוח מכירה, אסטרגלוס. אסטרגלוס. עכשיו, כן, אז מדובר בשורש, אפשר לראות את זה. ככה זה נראה, תראו את הדבר. זה שורש קיצוץ, בדיוק. רואים שאת הפרוסות של החלק... הדבר הכי דומה שאפשר לחשוב שדומה לו, כאילו, במה שאנחנו מכירים, זה אולי ג'ינג'ר, בין ג'ינג'ר לרטישוק ירושלמי כזה. אפשר לומר, אפשר לומר גם את זה. בולי עץ קטנים. בדיוק, זה נראה כמו חתיכות עץ קטנות, אבל מה שהצמח הזה, שהוא באמת מקסים ונהדר, וזה צמח שמשתמשים בו כבר כמה אלפי שנים ברפואה, עוד מהרפואה הסינית, שאנחנו יודעים היום להגיד מתוך מחקרים שיש לו פעילות מבססת מערכת חיסון, יש לו פעילות שמעלה ספירות דם אדומות, ספירות דם לבנות, זה צמח שמשתמשים בו למשל הרבה עם חולים אונקולוגיים שרוצים לעזור לסייע להעלות ספירות דם לבנות. אבל כמה? זה טעים? זהו, הטעם שלו הוא מתקתק ניטרלי, בדיוק, אין לו כל כך טעם נורא חזק, תמיד אפשר להוסיף עוד צמחים, אפשר לשים את זה בתוספת עם איזה טיון שאני אוהב? לגמרי, אתה לוקח עם צמחים אחרים, עם טיונים, עם מה שאתה רוצה. ואתה שם, רק מה שנגיד אולי, שבגלל שזה כזה... בדיוק, אז זה הדבר הבא, בדיוק. עכשיו, לעומת חליטות שדיברנו עליהן מקודם, ויש פה את הסמבוק, שתכף נראה שהוא באמת מתאים לחליטה, בדיוק כמו שתיארנו כאן, אז האסטרגלוס, בגלל שהוא שורש, הוא מצריך מה שאנחנו קוראים מרתח. זאת אומרת, לבשל אותו עוד קצת על האש. לשים בתוך סיר קטן עם מים? בדיוק, סיר עם מים, לא רק בכוס עם מים חמים, כמו שאנחנו עושים עם טיונים וחליטות. ואז להוסיף את התה בסוף. בדיוק, צריך קצת לבשל אותו. אבל אפשר להשיג בבתי הטבע גם אסטרגלוס בצורתו, מה שנקרא מגורדת, דק. נכון. ואת זה אפשר לחלוק. נכון, וגם למי שעוד פחות אוהב, אפשר גם לקנות תמציות מוכנות של הצמחים, למשל בברז זה בתוך... תערובות אחרות של כל מיני צמחים אחרים. אבל הכי טוב זה לקנות אבקה מיובשת, ולשים פשוט רבע כפית של האבקה בתוך חליטה, אפילו עם כזה. נכון, עם כזה זה מעולה, כי אבקה קשה יותר לסנן אותה, הרי ששותים היא מתפוררת. וכדי שזה ישפיע באמת, אז כמה צריך לשתות כוסות? אז בדרך כלל, בוא נגיד, הכלל אצבע שלנו בצמחים בכלל, זה כף לכוס מים 3 פעמים ביום. זאת אומרת, אם באמת רוצים להשיג את הפעילות הרפואית, את המקסימום חומרים פעילים, כמו שתיארנו מקודם, צריך לעשות את זה. אז אמרנו אסטרגלוס, בגלל שהוא כזה עצי, אז צריך להרתיח, ומה הסמבוק? זהו, וזה הסמבוק. הסמבוק, אנחנו משתמשים גם בפירות וגם בפרחים שלו. הלוואי, אני לא יודעת אם המצלמה פה, היא מספיק כאילו חדה, כמו מיקרוסקופ. כן, כי זה קטן, אבל נורא יפה. כי זה פרחים קטנים. זה פרחים? בדיוק. השאלה אם המצלמה תוכל להראות שזה פרחים, אני לא בטוחה שזה... הפריחה, אגב, עצמה היא מקסימה כשהיא על העץ. זה ריח יותר פירותי. זה ממש פרחים קטנטנים. זה בעצם הסמבוקול שנותנים לילדים? זה הסמבוק, זה הצמח שעושים ממנו מיצוי של... יש הרבה חברות שעושות מיצויים של סמבוק. אבל משתמשים בסמבוק גם בפרי וגם בפרח. למה זה טוב? אז למה זה טוב? אז זה צמח מעולה למחלות חורף, גם כמניעה וגם כשכבר יש את המחלה. הוא מאוד גם מחזק את מערכת החיסון, מקייח, מייבש, נזלת ולחה וכל ה... וגם הוא הוכח מחקרית מאוד. ויש עליו הרבה מחקרים, בפן האנטי-ויראלי שלו יש הרבה מחקרים. אגב, קורונה, יכול להיות שעוד לא עשו מחקרים על קורונה וצמחי מרפא, אבל יש הרבה מחקרים, לא, אני אומרת, זה בתחילת הדרך, אבל יש שנים של היסטוריה של מחקר, של... וירוסים וצמחי מרפא. לזה יש לנו מה שנקרא רפרטואר ענק. נכון, וצריך להגיד שגם הקורונה הוא לא וירוס חדש. לא. הוא לא חדש. אם היו קוראים לו בבול, הוא היה... הקוביד-19 זה החדש, אבל... כן, אבל הקוביד... אבל הקורונה כסוג של וירוס הוא לא חדש, ובאמת לקורונות הקודמות יש מחקרים על הסמבוק. וגם הטעם של הסמבוק, זה לא מסוג... אנשים לפעמים חושבים שצמחי מרפא זה תמיד מר וזה, אז בחרת לנו צמחים... בחרתי נעימים, טובים. יפה, אסטרגלוס וסמבוק. אני פה כדי להגיד שאם מר לכם זה טוב, הטעם אמר מפעיל לכם בלוטות טעם, מפעיל לכם מיצי קיבה, זה טוב. זה מצוין, זה טוב. אנחנו ההרבליסטים אוהבים את זה. כמו שנאמר, התה של בוב מרלי. יפה, המצאת את זה עכשיו? טוב. על התה, בדרך כלל אומרים על דברים אחרים. נשכח את זה הלאה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אסטרגלוס, סמבוק, תה בסכין.